הרי את מקודשת לי. שר והלחין את המוזיקה שלומי שבת לביליף של עוזי חיטמן, שיר שמוקדש לזוג שנספה באסון ורסאי. הריקוד, ריקוד זוגות, מורכב משלושה חלקים. חלק ראשון, אחיזה גבוהה, שנינו ברגל תואמת בכיוון ההתקדמות. לאט, לאט, שלושה צעדים. עלה, חזו, צעדה תימנית. מתחת ליד שמאל של הבת אנחנו פונים למרכז, משקל, משקל, שנינו עושים צעדה תימנית, בן פונה, אחיזת מותן. שני צעדים איטיים, צעדת חילוף. ממשיכים בין עם הגב למרכז, כפוף, חזו, שלושה צעדים, הכל אותו דבר, בשמאל, שתיים, שמאל, שלושה, לפנים, לאחור, צעדה תימנית. בת למרכז, בת פונה, אחיזת מותן, אחד, שתיים, שלושה צעדים, שמאל, ימין, שלושה צעדים, פנים אל פנים, חלק ב'. אנחנו מתחילים את החלק השני במשיכה של ימין לאחור, ואנחנו עולים על ימין ואנחנו מקישים עמות, לא כפות אלא עמה בעמה. אותו דבר בשמאל, ופה כאשר אנחנו נמתחים לאחור אנחנו מחברים כפות ידיים ואנחנו פונים ציר ועושים צעדה תימנית בשמאל כאשר הבת משלימה סיבוב שמאלה. ברצף, משיכה לאחור. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, צעדה תימנית. עכשיו אנחנו נכנסים למרכז המעגל, ברגל ימין, שני צעדים איטיים. אחד, שתיים, פה אנחנו כבר מרימים את הידיים כי אנחנו ממשיכים בסיבוב שמאלה בשלושה צעדים כאשר הידיים עולות למעלה, שלושה צעדים, מתיישרים כאשר כתף שמאל למרכז, משקל משקל. נעשה את זה ברצף, את כל הקטע, ימין, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, יד מתחברת בת פונה, צעדה ולאט לאט להסתובב, משקל משקל לסובב את הבת שמאלה, אנחנו פנים אל פנים, החלפנו מקום והחלק חוזר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. מתח בת פונה, צעדה, יוצאים אל קו המעגל, מסתובבים עם הידיים למעלה, מתחברים, שוב הבת פונה, ואנחנו בחלק השלישי. גב הבן למרכז, ימין לאחור, עלייה, צעדה תימנית בשמאל, פונים ימין הזה לזה ומחבקים מותן. יד ימין של הבת, אוחזת גם יד שמאל של הבן, יד ימין הבן על הכתף. ממשיכים לאחור, ברגל ימין שני צעדים איטיים, חצי סיבוב וצעדה תימנית בימין, אנחנו פנים אל פנים, כתף שמאל של הבן למרכז. משקל, החל בשמאל, צעדה תימנית, ידיים ימניות על הכתף ומבט, וברגל ימין ארבעה צעדים איטיים. שתיים, שלוש, ארבע, החלפנו מקום, החלק חוזר. אחת, שתיים, צעדה תימנית לחבק, אחד, שתיים, צעדה תימנית בימין, שמאל, ימין, צעד תימני, אחד, שתיים, סוף החלק, קטע מסיים של הריקוד, כל אחד פונה ימינה שלו, פתח, סכל, צעדה תימנית, אנחנו כמובן נכנסנו למרכז המעגל, סיבוב בשניים, ובשמאל צעדת חילוף, מתקרבים זה לזה, לתחילת הריקוד. שמלת גבולות את הנשמה המתוקה שלי אשיר לך זמה אני אזכיר איתו בשני קולות או קנה יפהפייה בשם אהבה שני פרחים
מוקדשת לי, כך אני אלחש. וכך אותך לרקום ברחבה, שתיגמר המסיבה יפה שלי, נסע לירחבה. ונצור לנצח את האהבה. שני פרעים